היי, את סלש היי. כן, כן, אתה. אתה רוצה להיות טייס ולא בא לך לקום מהכיסא? תמיד חלמת לפוצץ דברים מהשמיים? אז יש לי את הסימולטור בשבילך. DCS World, אותו תוכלו להוריד עוד היום, בחינם. כן, כן, שמעתם נכון יהודים שכמותכם, בחינם. חושב שנאסה דרוש להריץ את המשחק אינו כלול. לאחר שהורדתם את המשחק ובזבזתם 120 ג'יגה מהדיסק הקשיח שלכם, תקבלו מטוס שהוא המיטב שהיה לחיל האוויר הרוסי להציע. הסוכו 25. בעזרת שליטה מעולה בהגאים. למה אני רועד? למה אני רועד? נשקים מעולים. זה לא יורון! עמידות לנזקים ואפס תקרב. תוכלו להטיל אימה על שדה הקרב. או שלא. אז כדי להימנע מלהטיל ספרדע ממונעת עם מקלדת ועכבר, תוכלו לקנות מטוס נורמלי כמו ה-F18 למשל, במחיר סמלי של 79.90 דולרים. הרי 261.19 שקלים, נכון לערך הבורסה לתאריך ה-16 בינואר 2021. עכשיו תצטרכו לקנות לעצמכם ג'ויסטיק, גם הוא במחיר סמלי של כמה... לאחר שמשכנתם את אחותכם בשביל מקל עם כפתורים, תוכלו סוף סוף להיות הטייס שתמיד רציתם. נראה לכם, עכשיו תצטרכו ללמוד להפעיל את המטוס, להמריא עם המטוס, לטוס עם המטוס, לראות במטוסים, לראות על הרצפה, לטפל חיישנים, ללחות עם המטוס ועוד ועוד ועוד. אבל איך לומדים את כל זה, אתם שואלים? לא. בכל מקרה, בשביל זה אני פה. בלך הסדרה הזאת, המדריך לטייס המתחיל, אני הולך ללמד אתכם את כל מה שרציתם ואולי לא, הולך להטיס מטוסים ב-DCS מאלף ועד דף. נכון לעכשיו אני אתמקד ב-F18, אבל אולי נתקדם למטוסים יותר מסובכים בהמשך, כמו ה-10 למשל. מקווה שתאהבו ושתישארו איתי פה לפרקים הבאים, ויאללה ביי משחקאים.